אומייגאד, שכחתי להביא את המוצרי גבות שלי. אני הולך להביא את המוצרי גבות, ומיד נשוב. חזרתי, אני משאירה את הדלת פתוחה, כי חם לי. אוקיי, אז כל מי ש... שלום. מה? היי גייז, מה קורה? מה נשמע? תודה שחזרתם לעוד סרטון, בטח ראיתם שהייתי במדריד! מדריד! לא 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 לא, השיר על ברזיל ולא על מדריד? מלא, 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 מלא ביקשו דרך הסטורי ודרך הודעות באינסטגרם שאני אדבר על האיפור של איך התאפרתי כשהייתי במדריד, ובעיקר רוצים לדעת איזה מוצרים אני לוקחת איתי כשאני בחופשה, איך אני מתאפרת בחופשה. ממש אהבתם את האיפור הזה. אז השארתי את המוצרים בתוך התיק איפור שלי, והיום אנחנו נתאפר ביחד, כמו שהתאפרתי במדריד, ואולי זה ייתן לי תחושות כאילו אני עדיין במדריד, קצת. אוקיי, רגע, רגע, שנייה, פוקס, gather your thoughts. לפני שנתחיל עם המדריך עצמו, אני רוצה להגיד לכם קצת על האסטרטגיה שלי כשאני מתאפרת בחול. קודם כל אני לא אוהבת לקחת, איתי הרבה מוצרים, פעם הייתי לוקחת מלא, וזה סתם להיסחב, ובדרך כלל לא משתמשים בהכל. אז אני תמיד מנסה למצוא כאילו שגרה הכי מצומצמת, אני גם לא רוצה לבזבז הרבה זמן כשאני בחול על להתאפר. והדבר השלישי זה שאני רוצה שהאיפור שלי יהיה עמיד, שלא יזוז, שיראה טבעי ויפה ביום יום, אבל שבאמת יצליח להחזיק לי עד הערב, ומקסימום אני עושה טאצ'אפים לעיניים אם אני רוצה לחזק, אם אני באמת עושה איזה לוק יותר דרמטי. אני לא רוצה לבזבז זמן על להתאפר, אני אוהבת לקום בבוקר, 8 בבוקר, להתאפר במלון, והאיפור הזה יחזיק לי לכל היום. אז בדרך כלל מה שאני עושה זה שאני קמה בבוקר, אני משתמשת בטיפוח שלי, שמה את הקרם ואז ישר עוברת לאיפור, אבל בגלל שאני עכשיו מצלמת לכם את הסרטון, ואין לי אפשר, כאילו, כבר השתמשתי בטיפוח שלי בבוקר, לקחתי את הילדים, חזרתי, ועכשיו אני מצלמת לכם, אז אני משתמשת בפריימר הזה עכשיו. כדי שהמוצר פנים שאני הולכת לשים, שזה של, זה של NARS, זה ה-Pure Radiant Tinted Moisturizer, בגדול זה כמו ביבי קרים או קרים לחוט עם גוון, יש בו גם SPF, אז זה מעולה. בשביל שהוא יחליק לי יפה על הפנים, או אם אתם הולכות לשים מייקאפ נגיד, אז צריך לשים את זה או ישר אחרי קרם לחוט, או על משהו לחוטי, אז אני משתמשת בפריימר הזה, שזה ה-Hangover RX של Benefit, והוא פשוט, הוא כמו קרם לחוט מאוד מאוד קליל כזה, שגורם לדברים לשבת יפה, והוא גם פריימר, כאילו הוא גם מחליק כזה את המרקם של האור. אוקיי. בטח יצא לכם כבר לשמוע אותי אומרת את זה, אבל לאחרונה אני מרגישה שאני לאט לאט מפסיקה עם מייקאפים, אלא אם כן אני הולכת לחתונה, או הולכים לצלם אותי, או טלוויזיה, או לפעמים כאילו רוצים מייקאפ, אבל ביום יום, במיוחד בחול, את רוצה להרגיש כזה כלילה על הפנים, אני מרגישה שמייקאפ התחיל קצת לבגר אותי, כי אין מה לעשות, אני מזדקנת. אז במקום פשוט מייקאפ, אני משתמשת באמת במוצר הזה של NARS, ואני שמה את זה קודם כל עם האצבעות, כי הוא כמו קרם לחוט כזה, אתם רואים, הוא נראה כאילו מייקאפי פה, אבל הוא ממש ממש קליל. מה שאני אוהבת בו, זה קודם כל שהוא באמת מצליח לחסות סבבה, הוא לא שוקע לתוך נקבוביות, והוא עם ה-SPF. הרבה פעמים עם מייקאפ יש רק SPF, ואז זה לא מגן מ-UVA, זה מגן רק מ-UVB, ואז לא באמת מקבלים הגנה נגד פיגמנטציה והזדקנות וכל הדברים האלה, וכמובן סרטן האור. פה יש את זה, אז אני אוהבת, וגם צריך לשים הרבה כדי לקבל באמת הגנה, ובדרך כלל נגיד מייקאפ לא שמים בכמות כזו, כי אז אני אראה כמו איזה, אתם יודעים, קייק פייס, אם אני עושים כל כך הרבה מייקאפ. אז אני אוהבת את המוצר הזה, מאוד, הוא ממש טוב. אז אחרי שהנחתי את הכל ככה עם האצבעות, אני לוקחת את הספוגית שלי, זה ה-complexion perfection, ותופחת הכל. למי שלא יודע, המותג שלי, AWB, משתתף במבצעים של שופינג אייל, אז יש בין 20-30% הנחה על כל האתר, אז ממש ממש שווה. כן, שופינג אייל קורה ממש השבוע. תראו איזה יפה וטבעי זה נראה. בשלב הזה מה שאני עושה, זה אני לוקחת ג'ל שקוף לגבות, זה של Benefit, זה ה-24 hour brow setter,
ורגע, הידיים שלי כאילו מחליקות עדיין. ודבר ראשון, אני מרימה ככה, מברישה יפה את הגבות שלי ומניחה אותם במקום. אם אתם אולי מצליחים לשים לב, יש לי צמיחה מטורפת בגבות לאחרונה, אפילו גזרתי אותם לפני איזה שבוע, ממש הייתי צריכה לגזור אותם למעלה, ולאט לאט זה מתחיל באמת לטשטש את השאריות של המיקרו פיגמנטציה שהייתה לי, כאילו המיקרו בליידינג, או זה לא באמת מיקרו בליידינג, אבל כאילו קקו הגבות שהיה לי ש... ממש השאיר לי פיגמנט אדום. אז בקיצור, יש לי צמיחה מטורפת כבר בגבות, ולכן אני חייבת לעשות את הדבר הזה כשלב ראשון, וזה גם ירזיק לי את הגבות במקום במשך כל היום. איך יש לי צמיחה מטורפת בגבות, אתם שואלים? מאותה סיבה שיש לי צמיחה מטורפת בריסים שלי, וזה מוצר שבדרך, אני מבטיחה. אני יודעת שככה רמזתי עליו לא מעט בזמן האחרון, אבל... ובדרך אני מבטיחה, זה כרגע נמצא בתהליכים של אישור של משרד הבריאות, שזה לוקח זמן, but it's coming, it's coming. אני אוהבת לעשות לעצמי קונטור, והמון שואלים אותי מה זה המוצר הזה, זה הקונטור סטיק של מייקאפ by מריו, אני קניתי את זה בספורה, אם אתם מכירים אתר שמוכר מייקאפ by מריו ומוכר לארץ, תקשיבו משהו באריזה, אבל פוקה, ממש, הנה. אם אתם מכירים, תרשמו את זה למטה בתגובות כדי לעזור לאחרות, כי אני האמת לא יודעת, כי כמו שאמרתי, אני הזמנתי את זה, קניתי את זה בספורה, כשהייתי בניו יורק, אם אני לא טועה. כן, כן, ניו יורק. וזה לא קונטור סטיק אהוב עליי, בוא נגיד ככה, אבל הוא טוב מאוד. לא, האמת שכאילו, אני אוהבת אותו, אני אוהבת אותו. אני מעדיפה את המוצר של שרלוט טילברי, הקונטור 1 שלהם, אבל הבעיה שכשאני לוקחת אותו לחול, כנראה משהו בלחץ של המטוס תמיד גורם לו להתפוצץ לי בתיק, ואז הוא עושה מלא בלגן, ולכן אני ממליצה שאתם תשים, תיקחו סטיק או משהו שהוא פחות נוזלי ופחות יעשה לכם בלגן. אז אני משתמשת במברשת, the chiseler של המותג שלי, זה המברשת, זאת המברשת באמת האהובה עליי בשביל לעשות את זה, ואני פשוט מוצאת שכשאני... משתמשת בסטיק ואני עושה דברים כאילו בסטיק או בנוזל ואז מקבעת את הכל עם אפקות ודברים יבשים מעל, זה סופר סופר עמיד, זה נראה מעולה ובאמת זה כאילו סוגר את הפינה בחול ותראו, תראו זה טבעי ויפה זה נראה. עם המברשת The Baby Bye Bye אני בעצם עושה את ה... הצללות אף שלי, כאילו בא לי לעשות סרטון שלם על הצללת אף, כי אני מרגישה שכל כך הרבה אנשים מסתבכים עם זה, וזה מפחיד אותם, ולכן הם לא עושים את זה, ואפשר לעשות את זה ממש בקלות, ובצורה כל כך יפה ומחמיאה, ותקשיבו, בעיניי זה מה זה משדרג, זה משנה את התמונות שלכם בחול, כאילו בוואו, לא יודעת, אם אתם כמוני, אולי אתם לא צריכים כזה קונטור אף כמוני, אבל אני צריכה. אם יש לכם אף מושלם, אז it is, אז שיהיה לכם בכיף, אבל יהיה. זה השלב שאני עוברת לקונסילר, ואני משתמשת בשני קונסילרים, כי אחד יותר יפה לי מתחת לעיניים, זה הקריסלס של טארט, והוא ממש יפה פה, אבל אני אגיד לכם מה הסוד, להשתמש בממש מעט, אם משתמשים ביותר מדי, הוא נהיה כאילו דביקי ודווקא, לא יודעת, כזה זז, אבל אם משתמשים בממש מעט, כאילו באזור הזה, וואו. ואז עם הטארט אולטרה קרימי שייפ טייפ, שהוא קצת פחות יבש מהשייפ טייפ הרגיל, ולכן אני אוהבת אותו יותר, אני בעצם פשוט עושה קצת כאן. מבחינת הגוונים, אגב, אני משתמשת פה ב... לייט מדיום בייג' 27B, אתם יכולים לראות שהוא קצת יותר ורדרד למה שקורה שם, אני שמה כאילו ממש טיפונת רק איפה שאני רוצה עוד קצת כיסוי, נגיד עוד קצת פה כדי לחטב באמת את ההצללה. אז אני לוקחת בייבי ביי ביי אחר, יש לי אחד שהוא כהה ואחד שהוא בהיר, ואני בעצם תופחת את הקונסילר כאן. וכאן, ועם השאריות על המברשת, אני עוברת גם על האפאף.
נגיד את זה אני יכולה להשתמש בקונסילר על האפף שלי כשחורף, או נגיד עכשיו טסתי למדריד אז היה קר אז יחלתי, אבל אם נגיד אתם טסים ליד שהוא חם כמו יוון בקיץ או משהו כזה, אז לא הייתי שמה את הקונסילר על האפף, כי זה בטוח יזוז לכם. הייתי שמה איזשהו פיינט פוט או צללית קרם שמתקבעת מט או משהו בסגנון. אז אני, כמו שאתם רואים, מאוד בקלות תשטשתי את זה, ואז אני עוברת לספוגית שלי ופשוט ממזגת את הכל ביחד. אז אתם יכולים לראות, אני גם ככה בונה כיסוי עם קונסילרים, ולכן באמת אני חושבת שזה מיותר לשים גם שכבה הבאה של מייקאפ מתחת. מה שטוב בספוגית שלי זה שבאמת יש את השפיץ הזה, אז אפשר גם כאילו להיכנס לאזורים האלה אם רוצים עוד קצת טשטוש, אבל גם נגיד על האף, אז זה מאוד נוח שאני יכולה פשוט להישאר עם פס ישר, עם ספוגית, כי בדרך כלל עם ספוגית זה ממש קשה לעשות דברים קטנים כאלה, אבל בגלל שפיץ, אז אפשר. מה זה הפסח השחור הזה, אתם שואלים? אני לא יודעת. כאילו כנראה שהעיפרון השחור או משהו שהיה לי בתוך הרתי, כאילו נגע בזה, אז אני פשוט נזהרת, אני לא משתמשת בצד. כאילו אני נזהרת, לא לגעת בפנים עם זה, שלא יהיה לי פתאום שחור. בדרך כלל אם אני טסה לחו"ל לכמה ימים, אני לוקחת איתי רק ספוגית אחת, אבל אם אני יודעת ש... נגיד אני טסה לחול להרבה זמן, אז לפעמים אני אפילו לוקחתי איתי שניים. והספגית הזו היא כמובן גם מהמותג שלי, ויהיה גם במבצע בשופינג אייל. ועכשיו, תקראו לי היי מיינטננס, אבל אני משתמשת בשני סמקי קרם, משהו בשילוב שלהם הופך את הכל לנורא יפה ונורא עמיד. אז קודם כל זה של ססלי שכולם שואלים אותי עליו, זה גוון 6, הוא מושלם ברמות. אז אני שמה קצת מזה פה, ואני מטשטשת את כל זה. וכן, כן, אתם ראיתם נכון, זה סמפל של מברשת שבדרך. יש לי עדיין את הכיתוב מהמפעל על זה, אבל מברשת כל כך מושלמת שאני פשוט כל היום משתמשת בה, אז לא יכלתי להתאפק ולא להשתמש בה בסרטון הזה, כי זה באמת עושה את העבודה הכי טובה. אני שונאת להראות לכם מוצרים הרבה לפני שהם למכירה, כי אז אתם כאילו מתעצבנים, ואתם כזה, מתי זה מגיע? מתי זה מגיע? מתי זה מגיע? But I did it now, I did it. אני לוקחת טיפונת מההיילייט הזה של Rare Beauty, זה הגוון Enchant, ואני שמה טיפונת כאן וכאן, ועם האצבע, אני אוהבת ככה, קודם כל, to melt it into my skin, קצת כאן גם, ועם השאריות מהאצבע, אני שמה טיפה על האף, ואז אני חוזרת לספוגית ותופחת את הכל ביחד. יש משהו בספוגית שפשוט ממזג את הכל כזה, אתם רואים? כאילו second skin מה שנקרא, ממש דוחף את זה לתוך האור. ועכשיו השלב שאני עוזבת את הפנים ואני נותנת לכל זה להיספג. אני לא רוצה לפדר כרגע את הפנים שלי, כי יכול להיות שלאט לאט הלחויות ייספגו בפנים, אבל תראו איזה סקין מהמם וג'וסי. אז עיניים מאוד פשוט, אני בדרך כלל מתחילה כזה עם crease wiz או big fluffy או finally fall, זה לא ממש משנה, אני אשתמש ב-crease wiz כרגע. ואני משתמשת בפלטה ביום, אוקיי? אני משתמשת בפלטה The No Brainer, אני אוהבת להביא איתי, כמו שאמרתי, כמה שפחות מוצרים, אז אני מביאה איתי את הלייט מדיום. אני לוקחת שילוב פשוט של מאווי והוואנה, אני פשוט מניחה את זה על האפף ומטשטשת כלפי מעלה. תראו איזה יפה זה, זה כאילו, you don't need much more. אז כמובן ש-The No Brainer זה גם מהמותג שלי, ואל תחששו להשתמש בזה כצלליות גם. אם אתם יותר בקטע של גוונים טבעיים, לא חייבים לקנות את ה-Game Changer, למרות שיש שם גוונים טבעיים, אבל אם אתם, אם נגיד את אחת שלא רואה את עצמך משתמשת בכל הצבעים בפלטה, אז, ואת כאילו אוהבת באמת איפור שהוא רק מאוד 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 טבעי, הייתי לוקחת רק את זה, ואת יכולה להשתמש בזה גם על העיניים וגם על הפנים, וכאילו לא צריך גם וגם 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 וגם, ולכן כשאני בחול, זה משמש אותי לגם וגם וגם וגם, and, ואתם יכולים לשים לב שגם, אני כאילו לא עם 7,000 מברשות, עשיתי את הכל עם ה-crease wiz. ועכשיו הגיע הזמן ל...
אייליינר, חזרתי לאייליינר. אייליינר זה משהו שבא אליי בגלים, לפעמים אני שמה כל יום, לפעמים אני לא שמה לשנה, עכשיו אני בגל של כל יום. ושוב, כמו שאמרתי, יש לי מברשות חדשות בדרך, ויש לי מברשת אייליינר מטורפת בדרך, שאני פשוט לא מסוגלת להשתמש בשום דבר אחר מאז שיצרתי את זאת, אז אני מצטערת, אני אשתמש בה היום למרות שהיא עדיין לא למחירה, כמובן שאני אתקן ברגע שזה יהיה. ואני משתמשת באייליינר ג'ל של מיקי בוגנים, הוא מעולה כי הוא ממש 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 שחור. כן שמתי לב שבימים שהיה יותר לחוט או שיותר הזעתי, כן היה לזה קצת טרנספר למעלה, אז זה לא כאילו האייליינר הכי מושלם. בוא נגיד, אם אתם רוצים משהו שלא יזוז בכלל, אז האייליינרים, הטוש של קאט ון די, או של, וואי, איזה אני אוהבת, אני מאוד אוהבת את קאט ון די, ואני מאוד אוהבת את של סילה, ואני מאוד אוהבת את של מייקאפ ביי מריאל, הם באמת לא זזים, אבל יש משהו באייליינר ג'ל הזה שאני ממש יכולה לשלוט, ואני עושה, או מה שלפחות עשיתי עכשיו כשהייתי במדריד ואפתם על זה, זה אני עושה אייליינר רק בחצי השני של העין, רק בחצי החיצוני. אז במדריד זה היה לי קל לעשות, פה זה קשה כי אני עם כזה מראה קטנה ורוצה לוודא שאני בפריים, אז אני, סליחו לי אם זה לא יצא לי מושלם, אבל אנחנו נשתדל. אני בעצם מתחילה ממרכז העין, ואני יוצאת כלפי חוצה, קודם כל תוחמת את קו הריסים עצמו. אתם יכולים לראות שכאילו כבר זה, איך זה מדגיש את העין. נחזיק אצבעות שבצד השני אני אעשה אותו דבר. אז מה שאני עושה זה אני פשוט באה מהסיומת של העין, ולוקחת את הזווית, ומחברת יחד. אי אפשר לדבר כשעושים אייליינר, פשוט אי אפשר, like, impossible. אז אני פשוט לאט לאט בונה את זה לפי הזווית שאני אוהבת, ואני לאחרונה באמת אוהבת את המראה הזה שהוא רק בחצי החיצוני של העין, כי זה גורם לעין לראות סופר חתולית. אוקיי, חזרתי עם האייליינר, וזה השלב שאני הולכת להוסיף עוד קצת צומק קרם. זה הצומק קרם של Rare Beauty, קוראים לו Bliss, ויש משהו קודם כל בשילוב של הצבעים שאני מאוד אוהבת, אבל גם משהו כאילו עם זה שאני עושה שכבה מעל שכבה של סומק, שהופך את זה לממש ממש ממש עמיד. אז כמו שאמרתי לכם, סומק זה אחד הדברים שכאילו הכי פחות עמיד באיפור, אז צריך לבנות אותו נכון, ואם בונים אותו נכון אז הוא באמת מחזיק לכל היום. ובגלל שאני הולכת עכשיו על כאילו מראה חתולי בעיניים, אני לא מעגלת את הריסים אלא מושכת אותם כאילו הצידה, ואז זה ממש מחמיא עם האייליינר הצידי הזה שעשיתי. אני חושבת שזה ממש יפה על העין. כמו שאתם יכולים לראות, הריסים שלי גם ארוכים בטירוף, כולם חושבים שאני מדביקה ריסים, אבל לא, זה המוצר שמצמיח שלי שבדרך לריסים ולגבות. אני יודעת שכולכם מחכים לזה, גם לזה וגם למאסקרה, אני מבטיחה שהם בדרך, מבטיחה, פשוט הדברים האלה באמת, זה לוקח זמן ואני לא אוהבת למהר כשאני מוציאה מוצרים, כי אני אוהבת שזה יוצא מושלם. ועכשיו אני יכולה לעבור לגבות שלי. כמו שאתם רואים, אני הרבה פחות צריכה למלא מפעם, בגלל שהגבות שלי, באמת, וואו, אני כל כך מאושרת על איך שהגבות שלי נראות עכשיו. אבל אני כן בכל זאת טיפה משלימה אותם. אני משתמשת באנסטסיה דיפ בראו בגוון טופ, ובגדול, כאילו אני אוהבת להשלים את האזור כאן מתחת, וכאילו אני אוהבת גם לקרב את הגבות שלי טיפה. אז ממש עם מעט חומר, אני נוגעת כאן. אוקיי, כולכם שמתם לב שהתחלתי לעשות נמשים, והתחלתי לקבל המון מחמאות על הנמשים, אני ממש אוהבת את זה, זה גורם לי להרגיש פרש וצעירה, ואני חושבת שזה ממש חמוד. אני חושבת שהדרך הכי טובה לעשות נמשים, שזה יחזיק מעמד כל היום ולא יזוז, זה עם טן טן טן, מסקרה לגבות. בצבע חום, בהיר. אז מה שאני עושה, אתם תשימו, זה יראה לכם מוזר. אני משתמשת בטוני מולי, אני חושבת, כן, טוני מולי. זה לא באמת משנה. העיקר שתבחרו משהו שהוא לא כהה, אלא לבלונד או לבהיר. ואני לוקחת ממש מעט ושמה שתי נקודות, ואז כל עוד זה רטוב,
אני לוקחת עם האצבע שלי ופשוט עושה עוד. ככה, ממש ככה, ומטשטשת. ולאט לאט זה הופך להיות יותר ויותר בהיר, ויותר ויותר טבעי. לא צריך לקנות מוצר מיוחד לנמשים. אני ראיתי מלא מוצרים לנמשים. אפשר, כמובן, אם אין לכם נגיד משהו כזה, אז כן, ברור שמוצר שהוא ספציפית לנמשים, אז הוא גם יהיה בגוון מעולה, וזה אמור להיות גם עמיד. אבל לא יודעת, זה נראה לי כאילו מצחיק לקנות מוצר ספציפית כאילו לנמשים, כשאפשר לעשות את זה עם עיפרון גבות, או עם אייליינר חום, or whatever. פשוט המסקרות האלה, אני מוצאת שהם, זה נורא נורא עמיד. אז גם, לא יודעת, בעיניי לא צריך לקנות עוד מוצר. אתם רוצים לשים לב כשאתם עושים נמשים, שגם זה לא בדיוק סימטרי, והם לא בדיוק באותו מקום, כי אז זה נראה ממש מזויף, כן? אני עושה כאילו ככה, נראה לי. נראה לי מספיק. לא צריך יותר. It's cute, right? עידן קצת צחק עליי בפעם הראשונה שהוא ראה שעשיתי נמשים, אבל... לשפתיים, מה שאני עושה זה אני בוחרת בגוון מעודן, גוון שהוא... אני אקרא לזה ניטרלי. איתי עכשיו לחול לקחתי איתי את מרי ואת זוהרה. היום אני אראה לכם את מרי, כי אני חושבת שאת זוהרה הראיתי לכם בסטורי. בגלל שאנחנו גם עכשיו מטיילים בחול עם מסכות בכל מקום, אז אתם גם לא רוצים משהו שהוא יותר מדי בולט, כדי שלא יזוז לכם על המסכה וכו'. אז אני מאוד ממליצה על הגוונים האלה. אז מה שאני עושה זה אני תופחת את הליפסטיק. אגב, שתדעו, כשאנחנו בעצם תופחים את הליפסטיק, זה גם הופך את זה להרבה יותר עמיד, כי אנחנו ממש דוחפים את הפיגמנט לתוך השפתיים. לפעמים שאנחנו באים ופשוט עושים כאילו שלק, אז זה יושב מעל השפתיים. ככה זה ממש נדחף, כי רק הפיגמנט נתפס לשפתיים. אם הייתי עושה עכשיו כאילו, בוא נראה לכם, נגיד סוואץ' חזק, אז יכלתי לבנות את הגוון הזה להיות ממש עוצמתי. אבל זה לא מה שבא לי, בא לי משהו הרבה יותר טבעי. תראו זה יפה. אין, מרי, אחד הגוונים. וסתם כי בא לי שזה יהיה לי כזה נעים על השפתיים, אני אקח טיפה לחוט כזה, ליפ בום, זה של לורה מרסי, ואני אשים טיפה מעל. למרות שהאודם עצמו כאילו ממש נעים על השפתיים, כן? אבל אני אוהבת לעשות דבר כזה. ואז אני רק כאילו שמתי איזשהו גלוס עדין או משהו כזה. ולסיום, עכשיו הזמן שלי לקחת מעט מאוד פודרה, ממש, לוקחת ממש מעט, וזה של שרלוט טילברי, ואני תופחת את זה רק באזורים איפה שאני יודעת שאני הופכת להיות מבריקה, שזה פה מעל הגבות, אבל נגיד פה אני לא רוצה, כי אתם רואים את השיין הזה, I like that, ולצידי האף. ואז אני מפדרת גם מעל הנמשים, והם לא יזוזו לשום מקום. And that is it. That is it. הנה האיפור שלי, שאני בחול. או זה האיפור שעשיתי לפחות עכשיו, שהייתי במדריד. אז זה המדריך שלי להיום, ואם נהניתם מהסרטון, אני ממש אעריך את זה, אם תעשו לי לייק, וכמובן שתשתפו את הסרטון הזה עם החברות שלכם, עם מי שאת חושבת שתאהב את המדריך איפור הזה, זה ממש ממש יעזור לי, וכמובן, תרשמו לי למטה תגובה, תגידו לי איזה עוד מדריכים הייתם רוצים לראות אותי עושה, האם אהבתם את האיפור כן או לא, וסתם תקשקשו איתי דרך התגובות, כי גם אם אני לאו דווקא עונה על כל תגובה, אני מבטיחה שאני קוראת אותם, וזה גורם לי להרגיש ממש טוב, כי הרבה פעמים אני מרגישה שכאילו זה אני מדברת למצלמה, וכשאתם רושמים לי את התגובות שלכם, זה מזכיר לי שיש באמת אנשים אמיתיים שיושבים ורואים את הסרטונים האלה. אז שיהיה לכולם המשך יום נפלא, וכמובן ולוג מהטיול של מדריד נמצא ב-Behind the Back, שיזים עוד לא יצא לכם לראות, אז אני אוהבת אתכם וניפגש בסרטון הבא. Love you guys! Bye!